לה היה מבט תמים, בפגישה העבירה פרח, היא הסירה נשיקה, וזה היה הרמז לשם המשפחה. הם הגיעו לאוטובוס, הוא היה קצת בשוק, היה לו פחד מנתניה, לא זה לא היה בצחוק, הוא לקח אותה בחושך, שם הציע נישואים, הוא נתן לה גם טבק בשלושה שלבים, שלבים. הם שכרו דירה בקק"ל, מורידים את הכלב בקהל, הוא מתאמן, היא מנסה, הוא רוכב, היא מדדה, הוא מעצב, והיא עסקים. וביחד הם זוג של יונים. נספר איך התחיל ביניהם, נספר עליהם. בערב פוקר עם חברים, שם בעצם כולם מרמים, טסים לחול, זה כבר הוזכר, סיבוב של גלידה בעיר בכיכר, ליאת ערן, אתם זוג מדהים, והערב איתכם חוגגים. ליאת וערן, לערב חיכינו לחגוג איתכם, את כל הטוב נאחל לכם, וגם נאחל אושר וטירוף, הערב הזה באוויר נעוף. נרים פה כוסית לכבוד החגיגה, תהיה בו יופי של מסיבה, כן זהו הערב של המליאה, אז בואו נרקוד כולנו מיד. יאללה יאללה יאללה, הערב הזה הוא החתונה, יאללה יאללה יאללה, בואו ונרקוד, מעלה מעלה מעלה, נעשה פה ערב בלי נשכח, אוהבים אתכם כל כך כל כך, יאללה